רוצה להודות לחברת סמארט קליק על משרד מצוצח וענקי. בכל אתגר שנקרא בדרכנו, אנחנו תמיד מקבלים מענה הולם ומהיר. תודה רבה לסמארט קליק. אנחנו עובדים איתם כבר כ-15 שנה. מאוד מרוצים משיתוף הפעולה, מאוד מרוצים מהתוצר, מאוד מרוצים מהניקיון. חבר'ה יודעים להגיב לכל בקשה שלנו ולכל בקשה שלנו. גם לפעמים שדברים קצת יותר יוצאים מהשגרה. אני רוצה להמליץ לכם על סמארטים, חברה מקצועית, שירותית, אפשר לסמוך עליהם תמיד, ואנחנו עובדים כאן כבר שנתיים, מאוד מאוד מרוצים. רמת שירותיות אבסולוטית ומנהל לקוח, דואגים לנו לכל הציוד, גם הנייר בולט, נייר ידיים, כוסות, הכל. מאוד מרוצים. תענוג, ממליץ בחום, אני לא שוקל אפילו על אולי להחליף ספק, אני לגמרי סגרו לי את הפינה בסמארט קליק. תודה רבה לגולן, לאורי ולצוות, תמשיכו ככה.